אני אמרתי, בן אדם נכנס לבית אבלים ואומר, חבר'ה, בר מינן, אבלים, זה בוכה, זה בוכה, שיהיה שלא יבוא ולא יהיה, כן? אני אומר להם, חבר'ה, אתם יודעים, יש פה מישהו שבוכה בלי הפסקה. פה כבר אחרי 3-4 ימים כבר הפסיקו לבכות. אני שומע מישהו פה בוכה בלי הפסקה, לא מפסיק פשוט לבכות. לא מפסיק לבכות. אני שומע אותו בלי הפסקה. כולם מסתכלים אחד על השני, מחפשים את אותו אחד שבוכה. בוא'נה, השתגע בן אדם, אה? מי זה? אף אחד לא בוכה פה. יש פה אחד שלא מפסיק לבכות. רבותיי, תדעו לכם. מי שבוכה, בר מינן שלא יבוא ולא יהיה בהלוויה, או בשבעה, או ב-30, או בשנה, הוא פשוט מאוד, וזה אנחנו, כולנו. אגואיסט. אתם יודעים על מי הוא בוכה? לא על המת, על עצמו. מה אני אעשה בלעדיו? איך אני יכול בלעדיו? אני. לא משנה, זה אבא שלו? זה אבא של הבן? או שזה האבא של הבן נפטר? או שזה הבן שאבא שלו נפטר? לא משנה אם זה אחים, אחיות, לא משנה אם זה אמא, אבא, לא משנה מי. מה אני אעשה בלעדיו? איך אני אבוא לחדר ואני לא אראה אותו? אני. אז על מי אתה בוכה? לא על המת? על עצמך. כואב לשמוע, אבל אמת. מה לעשות? זו אמת. יש אחד שבוכה באמת, רבותיי, על המת. אתם יודעים מי זה? המת בעצמו. אך בשרו עליו יכאב, ונפשו עליו תאבל. הוא היחידי שמבין באמת את האבל האמיתי. הוא יש לו אבל. אתם יודעים מה האבל שלו? למה לא עשיתי יותר כשיכולתי, ועכשיו אם אני רוצה אני לא יכול. זהו בוכה. אבל עכשיו זה מאוחר, סגרו את החנות. אתם מכירים את הקטע הזה שבן אדם אשתו אומרת לו, 5-10, טוס, תביא לי טיטולים, תביא מטרנה, הוא מגיע. אבל 10, אתם יודעים, בסופרים זה פתאום נסגר, ועומד לך מאחורי זה איזה רוסי, ואתה דופק לו. הוא עושה לך, סגורצ'ה. שנייה! יכול לדבר עם הקיר, יענה לך יותר טוב מזה. הוא לא יודע, נעלה חילק ולא בילק, הוא לא יודע כלום. פה, לא נכנסים. רבותיי, בן אדם מת, יהפוך את העולם, שם זה לא רוסי, שם זה מלאך הבלה. סגורת. אין. אם ייתן איש את כל און ביתו באהבה, בו זה יבוזו לו. הגאון מווילנה שהיה מלא בתורה ויראת שמיים. ברמו שאין לנו השגה בכלל. לפני שנפטר בכה והחזיק את הציצית ביד שלו, שאלו תלמידים שלו, מה אתה בוכה? מה אתה בוכה? מה אתה בוכה? אתה מיליארדר, אתה בוכה? אתה מיליארדר בתורה, אתה בוכה, מה אתה בוכה? אמר להם תלמידיי, תבינו, אני מחזיק את הציצית כדי להראות לכם למה אני בוכה. אתם רואים את המצווה הקלה הזאת, ציצית? לא עושים יותר מדי, זה על הגוף. כמה היא עולה פה? 50 שקל? 100 שקל? עוד רגע אומר להם, הגאון מווילנה, הוא יהיה כבר שם. גם אם ייתן מיליארדים, לא יוכל לקנות עוד מצווה ולו הקלה ויותר. אז איך אני לא אבכה? אתם שומעים מי בוכה? המיליונרים, המיליארדרים בוכים.